טוב, אז היום אנחנו נמצאים, בעצם זה היום ט' טבת, וגיליתי שט' טבת, לפי המסורת, זה יום פטירתו של עזרא הסופר. עזרא היה כהן שעלה בימים, בתקופה הראשונה לבניין בית שני. הוא עלה מבבל, הוא היה גם כהן, גם סופר, הוא היה כותב ספרי תורה, הוא היה איש דת גדול ודגול, והוא היה לו כנראה גם מקום שם בשלטון. ומלך פרס של אז, ארתחשסתא, נתן לו אישור מיוחד לעלות לארץ עם קבוצה של יהודים, בליווי עוד של כלים וכסף ודברים לטובת בית המקדש, והוא מינה אותו להיות מטעם המלך השר שאחראי על ענייני הדת, לוודא שהיהודים בארץ ישראל ובירושלים ישמרו תורה ומצוות. עזרא מגיע לארץ ישראל והוא מגלה שהמצב כאן לא כל כך טוב, ויהודים, אפילו נכבדי העם, כהנים ושרים, לא שומרים מצוות, ויש נישואי תערובת, והמצב לא טוב והוא פועל לתיקונו. מה שמייחד את עזרא זה שני דברים. אחד מהם זה הרצון שלו לכבד את הקדוש ברוך הוא. כבוד השם מאוד מאוד חשוב לו. כשהוא עולה לארץ עם הקבוצה הזאת שכללה גם ילדים קטנים, הדרכים היו בחזקת סכנה. ומטעם התוקף זה שיש לו מינוי מהמלך, הוא זכאי לליווי של שוטרים וחיילים. והוא ויתר על זה. ולמה הוא ויתר על זה? כי הוא אמר למלך בבל, אנחנו חייבים לשמור מצוות, כי הקדוש ברוך הוא, אם אנחנו שומרים מצוות, הוא דואג לנו ושומר עלינו, ואם לא, הוא כועס עלינו ופוגע בנו. אז הוא אומר, מה, אחרי שאמרתי למלך בבל דבר כזה, אני אבקש ממנו שהוא ישמור עלינו עם חיילים? זה יבזה את כבוד שמיים. ומצד שני, הוא יודע שהם לא צדיקי עולם. אז הוא קורא בדיוק ליד הנהר, הוא קורא לכל הקבוצה איתו, הם עושים יום צום ותפילה, ומתחננים להשם שיביא אותם בשלום לארץ ישראל, גם כשאין להם ליווי, וגם שלא יהיה כבוד שמיים מתחלל, שיגידו, הנה, אנשים מתו בדרך, סימן שהשם לא משגיח כמו שצריך. והם מגיעים באמת בשלום. הדבר השני שמייחד את עזרא, זה הרצון, הכאב כשלא שומרים מצוות. כשהוא שומע על זה שיהודים התבוללו, שיהודים נושאים נשים נוכריות, הוא לא הולך ואומר ומתחיל לנצל את הסמכות שלו ולתת להם עונשים, והוא יכל אפילו לתת עונש מוות מטעם המלך. לא, הוא נבהל כל כך, הוא עומד באמצע העיר במשך שעות, בוכה, קורע את הבגדים שלו, מורט את השיער שלו, בוכה, בכי כזה, מכזה כאב שכל האנשים מסביב כבר נבהלו והתחילו לראות מה קרה. ואנשים נבהלים ומתחילים באמת לעשות צעדים כדי לשנות את המצב. הוא דאג שהוא בראש השנה הביא עמוד של עץ והזמין את כל העם ועמד במשך חצי יום לקרוא להם מהתורה כדי לשכנע אותם לחזור לשמור את מצוות השם. ואני חושבת, אותו דבר יש את המושג של המקדש. המקדש, אנשים נוטים לחשוב שבאו לשם כאן צדיקי עולם, אבל זה לא ככה, באו גם הרבה רשעים שעשו חטאים, שטעו ובאו להקריב קורבן ולחזור בתשובה ולחזור לקיים את תורת השם. וגם אנחנו, אמנם את הקורבן לצערנו לא יכולים להביא היום את הקורבנות, אבל כן אנחנו יכולים לעשות את מה שצריך לעשות במקום הקדוש הזה, של באמת לכאוב את הכאב של לעשות עבירה, לבכות על המצב הזה של חטאים שאנחנו לפעמים לא שמים לב ולא חושבים עליהם, ולנסות לשוב אל השם בצורה אמיתית, לשמור את מצוותיו. וכמו שעזרא היה כהן בתפקיד הכהנים וללמד תורה לעם ישראל, ככה אנחנו ממלכת כהנים וגוי קדוש, ויהי רצון שנזכה כולנו כעם ישראל באמת להיות, לנצל את תפקידנו הרם ככהנים ולהביא את מצוות השם לעולם, ולהוות דוגמה לעולם להתנהגות טובה ולהתנהגות מתוקנת.